אז מה קורה אנשים? כאן דיפו רויאל, והיום אני אעשה כמה משחקים ראשונים. יאללה בואו נתחיל. ארנה אחד זה אמור להיות קל הכל. אז הנה נגד תיאגו. עשינו את הג'יינט פה. טוב, פילי את הזה. את הפרינס. נעשה את הפרינס פה. הופה, עושים לי גם את זה. טוב. צלם לו את הג'יינט, בוא נשים את הבומבר, בינתיים שיחזר את הגובלינים שם אחר כך. אני אשלח את המיני פקה שנסים את המשחק. אמור להיות כל המשחקים פה, כן, ארנה אחד. נלך את המוסטקר. נערוק את המוסטקר פה. דווקא חיסלו אותו. הבייבי דרגון, נלך ישר על הבית המרכזי. שלא יהיה פה פדיחות. טוב, הג'יינט ילך שם, כנראה יסיים את הסיפור הזה. כן, אני שם את הסיפור הזה מהר ממה שחשבתי. יאללה ג'יינט, עוד מכה וניצחנו. יאללה זהו, נגמר. ככה זה ארנה אחד, כן. מצחיק. יאללה, למשחק הבא. זה נעבר נחוי. יאללה, משחק הבא. נגד סיר. פה לבו, לא יודע פה לבו, אני לא יודע מה זה אחר הזה. טוב, נתחיל פה מהבומבר. נשים גם את הופה. נביס אותו עכשיו ככה, סתם מזבז הרבה אלקסר. שים פה את האצ'ט, השותיות האלה נחוי. טוב, סיימתי עוד מהר, עוד נסיים משחק עוד מהר, נחוי מהר מאוד נסיים אותו. פה את הגובלינים, את הספיר גובלינים. עכשיו שלושת הסל, טוב לא משנה. נסתכל פה, שים פה את הג'יינט, גובלינים מאחוריו. שים את העניין הזה עכשיו. שים פה את הבייבי דרגון והסתיים המשחק, ישנה מזבוז עכשיו אליקסר על פיירבול. טוב, נגמר המשחק, המשחק קליל. הנה, סקארמי הזה לא עזר לו. עוד ניצחון קל, כמו שאתם רואים. על המשחק השלישי והאחרון שלנו להיום. בוא נתחיל את זה. נגד טיילור, גם רמה 3, עוד נמצא בקלן, יפה מאוד. טוב, נתחיל פה מהבומבר מאחורה. תספיר, בינתיים לא עושה כלום. עשינו גם את הגובלינים, בוא נראה מה יהיה התשובה שלו. טוב, מוזר, הוא לא משחק. טוב, לא משחק, אז בוא נסיים את המשחק הזה זריז. פה ג'יינט, ואת הבייבי, משכח לי ארמי או משהו, אבל מוזר, הוא לא משחק. הנה הוא יצא. טוב, עוד ניצרון קליל. אפשר גם את הפקה שיסיים את המשחק זריז. יאללה, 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 אנחנו נרוץ יותר מהר. טוב, אז ניצחנו 6 משחקים רצוף בקליל נורא. זה מצחיק. סיימנו את המשחק השלישי.
נפתח את הקרון צ'סט. אחלה. הופה, זה נחמד. הופה, מה נפתח לנו? וולקרי. נעשה בומבר וויץ', גם נפתח לנו הוויץ'. אחלה של תיבה. יאללה. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. תמשיכו לשחק. יאללה, ביי.